עכשיו אנחנו רוצים לשוחח עם ראש העיר קריית שמונה, אביחי שטרן, שלום לך, בוקר טוב. בוקר טוב למאזינים. אביחי, אז בעצם אתמול פתאום, באופן פתאומי, ההכרזה על שביתה מלאה שכוללת כמעט את כל הגופים במדינת ישראל, ואתה כחלק מקבוצה לא קטנה של ראשי רשויות מודיע, אני לא מצטרף לשביתה הזו. נכון, תראה, כמו כולם, אני מאוד מודאג מהמצב במדינה ומהשסע שהולך ומחריף. אבל מבלי להיכנס באמת לשורש הבעיה, ואני לא רוצה לצדד בצד כזה או אחר, אני חושב שקודם כל חשוב שנזכור שכולנו אחים ועם אחד, והאויבים שלנו מביטים בנו בכל עת. אנחנו רואים מה קורה במצב הביטחוני ואת המתיחות הזו כל הזמן. אסור לנו להמשיך ולייצר תמונות כאלו של כאוס, של איבוד שליטה. אני חושב שקודם כל חשוב לקרוא לכל הצדדים רגע, לנשום עמוק, לגלות אחריות, ולהימנע מכל גילוי של אלימות זה בראש ובראשונה. מעבר לכך, אנחנו צריכים לנהל שיח מאחד ולא מפריד, ואנחנו ראשי הרשויות נבחרנו לייצג את הרשויות שלנו ואת הערים שלנו, ואני לא מתיימר לייצג את המדינה. בקריית שמונה חיים תושבים שהם גם בעד הרפורמה ותושבים שהם גם נגד הרפורמה. האחריות שלי היא כלפי כולם, אני ראש העיר של כולם. אנחנו נמצאים ערב חג הפסח, אני לא חושב, אין לי כוונה לפגוע בשגרת החיים של תושבי העיר. הם רשמו את הילדים שלהם לקייטנות, הם גיבשו תוכניות לתקופה הזו, ואני לא חושב שזה נכון. אני לא מתכוון לפגוע בקייטנות, ואני לא אפגע בהורים שעובדים, ואני לא אפגע בהכנות לחג הפסח. זו לא הדרך, יש מספיק דרכים להעביר את המסר וללחוץ ולמחות, וכל אפשר לעשות בלי לפגוע בשגרת החיים, בטח לא ערב חג הפסח. כן, אביחי, וכשאתה רואה בעצם את אותה קריאה והצטרפות של רוב הרשויות המקומיות בארץ לשביתה הזאת, מה אתה חושב על ההחלטה הזאת בעצם לקחת צד פוליטי במאבק לא פשוט שקורה במדינה, ולהחליט על השבתה באמת, כפי שאתה אומר, לכלל האזרחים החיים באותה רשות? אז קודם כל, תראה, עוד פעם, אמרתי, זה לא תפקידי, כל אחד תחשב את התפקיד שלו. התפקיד שלי לדאוג לתושבי קריית שמונה בלבד. אני לא מתיימר לדאוג למצב המשפטי, ואני לא מתיימר לדאוג למצב ברחובות. אני אחראי רק על העיר שלי, ובעיר שלי אני חושב שנכון היה לתושבים להמשיך בשגרת יומם ובהכנות לפסח. אני בדיוק כמו שאתה אומר, אני לא מתכוון להיות צד פוליטי בשום משחק, אני לא מצדד בשום צד, אני מתמקד אך ורק בקריית שמונה. יש לי דעות אישיות שלי, אבל בתור דמות ציבורית, בתור נבחר ציבור, אני מייצג את כלל הציבור, וזה לא רלוונטי, אני לא מצדד בשום צד. אני גם נגד כל כאוס, אני נגד שביתות, בטח בעניינים פוליטיים, ואתה יודע מה? בדרך כלל שמראיינים אותנו לתקשורת, זה תמיד היה את הצד השובט. למה אתה שובט ומה קרה? מה קרה? התהפכו היוצרות? אלא איזה מצב הגענו שצריך לראיין דווקא את מי שנמצא בשגרה, ושואלים אותו למה אתה מנהל שגרה. נראה לי שזה הבעיה פה. כן, ממש כך. אני רוצה לשאול אותך, אביחי, באופן כללי, אתם אנשי קריית שמונה, חומת המגן שלנו מצפון על מדינת ישראל, מעיר פריפריה קלאסית, עד כמה הרפורמה המשפטית, הדיונים, המאבקים כאן במדינה משפיעים עליכם, משנים את סדר היום ברחוב, או שאתה אומר לי, אין השפעה, קריית שמונה ממשיכה כסדרה? תראה, עוד פעם, המצב הזה משפיע על כל מדינת ישראל, אני חושב, ועל כל התושבים. בוודאי שיש לזה השפעה גם על קריית שמונה. כאוס כזה לא טוב לאף אחד. אתה אומר בעצמך, אנחנו עיר גבול, ואמרתי בפתיחת דבריי, האויבים שלנו מביטים בנו בכל עת, הם רואים את התמונות כאוס האלה, והמצב הזה בטח לא מוסיף לאף אחד. אז אני באמת קורא למנהיגי ישראל, לציבור, לחבריי ראשי הרשויות, כולנו צריכים לגלות אחריות, כולנו צריכים לגלות מנהיגות, דווקא בשעה הקשה הזאת, לא להוסיף שמן למדורה. אנחנו צריכים להרגיע, לחבק את כולם, ולא לנקוט בשום עמדה נגד צד כזה או נגד צד אחר. אנחנו צריכים לייצג אך ורק את התושבים שלנו ואת הערים שלנו, ובכל עיר אני חושב שיש תומכים ומתנגדים לרפורמה. אנחנו ראשי הערים של כלל התושבים. אני יכול רק להתפלל ולסות תפילה לאחדות, שיהיה לנו בעם אחדות, שנדע בעת הזו לראות את הטוב, את המאחד בין יש לרעו. כולנו אחים, אמרתי זה. זה מה שאנחנו צריכים לזכור. גם אם יש מחלוקות, יש דרכים לפתור אותם, לא בכאוס, לא מלחמות, לא בהשבתת שגרה, ערב חג הפסח. בהחלט כך, ועם הקריאה הזאת שאליה אני בהחלט מצטרף, הקריאה לאחדות והקריאה כי אחים אנחנו, אביחי שטרן, ראש העיר קריית שמונה, תודה רבה לך ששוחחת איתנו. תודה, עידו. תודה.